סבתא נינה, זיכרונה לברכה, גידלה אותי. ההורים שלי, עולים חדשים בזמנו, עבדו ימים ארוכים ומשמרות. ואני, הילדה הקטנה שלה, ביליתי את הימים האלו אצל סבתא. בכל יום אחרי הלימודים, הייתי צועדת לדירה הקטנה של סבתא וסבא, אוכלת ומקשיבה בעניין לסיפורים. וסבתא סיפרה. למרות שהייתי קטנה, היא סיפרה בכנות מלאה, ולעיתים בדמעות, על הזוועות שעברה. סבתא נינה נולדה במולדובה, והייתה בת בכורה לעוד 4 אחים. היא הייתה רק בת 8 כשהכל התחיל. כשאסרו על יהודים להסתובב ברחובות. כשהסתננה להבריח מים למשפחה, וחזתה בדוד שלה מוצא להורג. כשקראו להם להתרכז בבית הכנסת השכונתי. כשלקחו את אבא שלה, סבא רבא שלי, והבן הגדול שלו למחנה העבודה. כשהובילו אותם בקור של מזרח אירופה, בלי בגדים, בלי נעליים, בלי אוכל. כשאח שלה התינוק מת מרעב. כשאחיה הקטן ניסה להימלט, וזו הפעם האחרונה שראתה אותו. כשהתעוררה משינה לצד הגופה הקרה של אמה. כשאיבדה גם את אחותה שחלתה. סבתא נינה האהובה שלי הייתה רק בת 8 כשנשארה לבדה בעולם. ואני, כשאני רק בת 8, חיה חיים ראויים לילדה, שומעת את הדברים כסיפור רחוק, כואבת את הדמעות של סבתא, יושבת ומקשיבה, אך לא באמת מבינה. בסיום המלחמה, עם שחרור גטו ברשד על ידי הצבא הרוסי, סבתא נקלטה בבית יתומים, ולאחר מכן החלה לעבוד בחנות במולדובה, ושם הכירה את סבי. הם התחתנו והביאו 2 ילדים, אבא שלי מיכאל ואחותו לוסי. בתחילת שנות ה-90, עם העלייה הגדולה מברית המועצות, עלינו לארץ ביחד עם כל המשפחה של אבי. למדתי המון מסבתא נינה, אבל המסר החזק שקיבלתי ממנה הוא לשחרר את הכעס, תמיד להסתכל באופטימיות, ובכל זאת לספר ולעולם לא לשכוח.